אחרי שדיברנו על תורה ומתוך כך דיברנו על ישראל, אנחנו מדברים על ממד נוסף שהוא היכולת של עם ישראל ליצור. ביצירה הכי משמעותית שלנו זה ממד הזמן. כשאנחנו מדברים על מימד הזמן, קדושת הזמן, אנחנו נפגשים בשיתוף הפעולה בין הקדוש ברוך הוא לבין ישראל, ואנחנו נתעסק קצת בקדושת השבת, אחר כך בקדושת שאר החגים, אבל הנושא של קדושת השבת יהיה באמת שיתוף הפעולה והשילוב בין העובדה שהשבת היא יצירה אלוקית מצד אחד, מצד השני שיש בה מימד של יצירה שלנו, שקדושת ישראל באה לידי ביטוי. קידוש הזמן נמשך מתוך תחילת השבת. אנחנו קוראים ליום השבת כיום תחילה למקראי קודש. מה זה תחילה למקראי קודש? הוא השורש, הוא ההתחלה, הוא נקודת המוצא של כל מקראי הקודש. כל היכולת לקדש את הזמנים, לקרוא קודש לזמן, באה מתוך השבת. פרשת אמור, פרשה שיש בה את פרשיית המועדות, אלה מועדי השם אשר תקראו אותם במועדם, אלה מועדי השם, דבר ראשון, ששת הימים תעשה, אתה ביום השביעי שבת, מתחילים בשבת, למרות שזה לא מועדי השם. אבל אי אפשר לדבר על המועדים בלי להתחיל מהשבת. אז כל קידוש הזמן נמשך מתוך השבת. מה יש בשבת? שבת חלה בו לקדשו הברכה האלוקית של ראשית בריאת שמיים וארץ וצבאם, מן סדר הזמנים שמקודם לכן אל אותו של לאחר כן, של אותות, מועדים, ימים ושנים. כשאנחנו רוצים להבין מהי קדושת השבת, מה זה השבת הזאת בעצם, אנחנו צריכים להיכנס למושג שנקרא ברכה. ברכה אלוקית. ויברך אלוהים את יום השביעי. זה עיקר הדבר בשבת. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. קידשת, ברכת. לקראת שבת נלכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהעיקר הפתח להבין מהי שבת, זה בברכה. לכן גם בשבת אנחנו נפגשים עם דבר מאוד מוחשי של ברכה, למשל לחם משנה. זה ביטוי מובהק של ברכה, כפול. הנה, לחם כפול. זאת אומרת שהדגש בשבת זה הברכה. ברכה בכל המובנים. למשל בבית המקדש, כשהיו אוכלים מלחם הפנים בשבת, ברכה הייתה שורה בלחם הפנים, הכהנים היו אוכלים גרגיר קטן, היו שבעים, כי הייתה ברכה בלחם. ברכה שורה בעיסה. יש ברכה מיוחדת סביב השבת. אנחנו צריכים להבין את המושג ברכה. כאשר הקדוש ברוך הוא בורא עולם, הוא בורא בעצם מציאות מוגבלת עם משאבים מוגבלים, והמציאות המוגבלת היא תמיד מוגבלת והמשאבים תמיד מוגבלים, מה שאומר שאנחנו בעצם בשעון חול שלאט לאט עד שהעסק הולך להסתיים. כמו אדם יוצא לדרך עם מיכל מלא של דלק, הוא יודע שהוא לאט לאט הולך להתרוקן. אז הקדוש ברוך הוא ברא עולם עם אדמה, מים, אנרגיות, נפט, אוכל, בסוף יש פה משאבים מוגבלים במציאות. מה שאומר בעצם שיש פה קרב אדיר בעולם על המשאבים. לפעמים הקרב הזה הוא ממש מוחשי. אנשים רבים על מים, רבים על לחם, רבים על אדמה, כי אין מספיק. ולפעמים הקרב הוא לא ביום יום, אבל הוא באסטרטגיה, נמצא, מסתובב באוויר. זאת אומרת, לכאורה שהקדוש ברוך הוא ברא עולם ואומר פרובו, כמה שיותר ילדים, כמה שיותר בעלי חיים, כמה שיותר צמחים, הוא בעצם יצר מציאות
ידועה מראש של קרב איתנים על המשאבים המוגבלים. המלחמה ידועה מראש. זאת כללה. זה כללה במובן הזה של עולם שנאבק, שכולם פה נאבקים על המשאבים המוגבלים. זה תיאוריות כלכליות מאוד חזקות שנמצאות בעולם, לא מהיום, אבל הן מתחדדות ככל שהזמן מתקדם. תיאוריות מאוד מאוד חזקות על המשאבים המוגבלים של המציאות. זה הפוך מברכה. ברכה זה שפע, ברכה זה תעניק, ברכה זה להתברך, זה לגדול. זה קדימה, בוא, מה לגדול, מה ברכה? זה מסוכן מאוד, תסתכל מה קורה כאן. אנחנו הולכים לקראת קרב. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא עולם שישה ימים, שש זה מציאות מוגבלת, קובייה סגורה, אבל הוא ברא את העולם הזה מתוך זיקה למימד אינסופי, שיש מאחורי הקלעים של העולם הזה שנראה סגור, יש מאחורי הקלעים שפע אינסופי שכל הזמן יוצר קשר עם המציאות. המציאות באה מתוך השפע האינסופי והיא ממשיכה את השפע האינסופי. המציאות מלאה ברכה. אל תסתכל על העולם כקוביה של שישה צדדים סגורה. זה לא נכון, לא נכון להסתכל ככה. תבין, העולם הוא בנוי אחרת. העולם מתחיל ככה, יש פה שפע ללא גבול, ברכה, שכל הזמן מזרים חיים, אנרגיות, ברכה לקוביה הזאת. אז זה משנה את כל ההסתכלות של העולם. העולם הזה הוא עולם אופטימי, עולם שכל הזמן ניזון משפע אין גבולי. זה לא שהמשאבים גבולים, זה לא נכון. העולם כל הזמן מקבל ברכה, מקבל יחס מקשר, ממשאבים בלתי מוגבלים. תרגע, תחייך, לא צריך להילחם. שבת זה יום שאין מנוחה. מה זה מנוחה? לא צריך להילחם. תרגע, הכל בסדר. מה, אני לא הולך לעבודה היום, אני מפסיד לקוחות, אני מפסיד בתחרות, אני לא הולך לזה, אני... תרגע, ברכה, יש פה ברכה, תרגע. ומה, אני יכול לתת לאחרים? כן, תיתן, יהיה בסדר. אל תיתן, תן צדקה, תן זה, הכל, תחייך. למה? לקראת שבת, לכו ונלך, כי היא מקור הברכה. מה זאת אומרת מראש מקור הברכה? מראש, מקדם נסוכה. זאת אומרת שעוד לפני שנבראה המציאות המוגבלת, נוצרה הזיקה בין הלא מוגבל למוגבל. מראש, מקדם, עוד לפני שהמציאות המוגבלת נוצרה, נוצרה שאיפת האינסוף שמחיה את המציאות. סוף מעשה ומחשבה תחילה. מהי המחשבה תחילה? המחשבה שקדמה למעשה, מחשבת הברכה, מחשבת האינסוף, מחשבת האין גבול. השבת היא בעצם אומרת שקדמה למציאות שאיפת נתינה ללא גבולות, והמציאות קשורה לשאיפה הזאת כל הזמן. שביעי, שבע, לשון סובה. אל תדאג, יש פה סובה. כל המחשבות על חוסר הסובה, הכל הכל בגלל שאין תודעת ברכה. בגלל שאין תודעת ברכה, אז אנשים עסוקים באגירת משאבים, באי חלוקה צודקת של המשאבים, בניצול לא נכון של משאבים, במלחמה על משאבים, מה שיוצר את כל הקשיים במציאות. מה זה תודעת ברכה? בסוף זה תודעה אישית של הבן אדם של... תודעה אישית, תודעה לאומית, תודעה עולמית. אבל הבן אדם כאילו, זה מה הוא צריך ומה הוא מסתפק. ושם הוא צריך... זה עבודה אישית כאילו. זה עבודה אישית, האם אנחנו נמצאים בעולם של ברכה. שכל הזמן יש פה שפע, ברוך השם יום יום, יש פה ברכה מדהימה כל הזמן, אל תרגע. רגע, למה לא הוליד שמונה ילדים? זה לא הגיוני. אומרים הסינים, אחד, עכשיו הם מוכנים, אחרי 40 שנה, מוכנים לדבר על שתיים. זה יוצר פאניקה נוראית. אחד וחצי, בסדר. זה חוסר אמונה. אין אמונה. אתה לא מאמין שיש אלוקים שמחיה את המציאות. שיש אלוקים טוב,
שהוא ברא עולם והוא לא עזב אותו, אלא הוא ממשיך להשפיע עליו, כי זה התכנון מראש, להביא לו ברכה. אנחנו אומרים שיש לנו אחריות גדולת, כאילו זה קצת... אחריות על איך לעמוד בעמדה בתפיסת עולם של ברכה. מישהו, זה האחריות שלנו, להיות בתודעת ברכה. אדם שלו תודעת ברכה, אז הוא מחלק צדקה. אדם שיש לו תודעת ברכה, אז הוא לא עושה מלחמות. לא עושה מלחמות. שבת שלום? מה זה שלום? איך יש שלום? שבת המהות שלו זה שלום. איך יש שלום? מלחמה, אתה לא אומר מלחמה. גם אתה מלחמה. תרגיע. יש ברכה. אדם גם לא עובד. מה? אני לא שומע. אדם גם לא עובד? הוא לא עובד בשבת. לא. אז זה האידיאל שלנו, נכון? יום שכולו שבת, אז מה יהיה? הוא מפחיד, יום שכולו שבת ומנוחה, זאת אומרת לא יום אחד, אלא תקופה שלמה, יום שבת אומר, זה מסוכן מאוד. אתה אומר, לך פה, זה מסוכן מאוד, מה שיקרחש כאן. תרגע, יהיה בסדר. יהיה שפע גדול, תהיה ברכה. כל חוסר הברכה, אנחנו יוצרים אותה. אלא שאין לנו תודעת ברכה, תודעת שבת. אז הלחם משנה, המן יורד כפול בכניסת שבת, שני כבשים בשבת בבוקר, לא אחד, שניים, שני כבשים, למשל אפילו. מוסף, מה מוסף? מוסף, יוסף. יוסף השם הלחם, זה ברכה. נכון, יוסף התורה שבכל מקום שהוא מגיע, ברכה. ברכת הבית, מגיע לפוטיפר, ברכת הבית, מגיע לזה ברכה. איך יש ברכה? כי הוא יוסף, בראש של ברכה, בראש של שבת, תוספת, אז יש ברכה. כן. אז יהודי יפסיק לעבוד קשה. כי הוא עובד. הוא עובד על תודעת הברכה. זה מנוחה מהמלחמות. זה עבודה ענקית, עבודה תודעתית, נפשית, על הברכה. אם הוא דואג רק לפרנסה שלו, אז באמת הוא חי בתודעת חוסר ברכה. אבל אם הוא דואג להמון דברים נוספים, הוא חי בתודעת ברכה, ואז יש ברכה. הברכה היא לא תוצר של דאגת פרנסה. החיים מוכיחים שהברכה היא לא... במשוואה של כמות דאגת הפרנסה שמתחוללת באדם, זה לא משוואה שמוכיחה את עצמה. שמי שיותר דואג על הפרנסה יש לו יותר ברכה, זה לא מוכיח את עצמה. לא קשור אחד לשני. יש סיפור על הבעל שם טוב, בטח כולכם מכירים. הבעל שם טוב הלך בשוק וראה יהודי רץ ממקום למקום. פעם הוא רץ עם שק גווניות, פעם הוא רץ עם שק תפוחי אדמה, פעם הוא רץ עם, לא יודע מה, עם משהו אחר, הוא רץ, זה. אז העובר אמר תורה, עצור רגע אחד, איפה אתה רץ? אומר, אני רץ אחרי הפרנסה, ויש לך פרנסה? ממש לא. אני כל הזמן, אז למה, מה אתה עושה? אני כל הזמן רץ, מנסה להתפרנס, ואתה מצליח? לא. אולי הפרנסה פשוט מחפשת אותך ואתה בורח לה כל הזמן. כל הזמן אתה מתרוצץ, היא רוצה לבוא ואתה לא מגיע. זה לא חוסר אחריות, זה תפיסת עולם. תפיסת עולם שהעולם הוא בנוי על עקרון הברכה, לא על עקרון המלחמה. הקדוש ברוך הוא לא ברא עולם שבעצם מובנה מראש כעולם של קרבות. זה לא הגיוני. זה מה שקדוש ברוך הוא ברא? ברא ששת ימי בראשית, מה הוא ברא פה? קרב. קרב ידוע מראש, זה מה קדוש ברוך הוא ברא? מלחמת כל בכל? זה טוב השם לכל והרחמה ועל כל מעשיו. לא, בעולם שצריך ממש להתאמץ. בוודאי שצריך להתאמץ. השאלה, מה, באיזה הקשר, באיזה אטמוספירה אנחנו נמצאים? אטמוספירה של ברכה או אטמוספירה של כללה? תודה. כן, גם בבית המדרש אתה מתאמץ. האם אתה באטמוספירה של ברכה או של כללה? של מלחמה או של ברכה? אתה יושב בבית המדרש ולומד, אתה באווירת מלחמה? קרב פה באווירת ברכה. זה לא נושא שאתה לא מתאמץ, אבל באיזו תודעה אתה חי? מגיע בחור צעיר, שואל אותך שאלה בתוספות, תסביר לי את התוספות. אתה מסביר לו? אני יודע. אם אתה יודע, אתה מסביר לו? משתדל.
זה מסוכן מאוד. אתה מחלק ידע אישי חינם, הוא יעקוף אותך, הוא יפתח עסק מתחרה. תיזהר. אתה צריך לשמור כמה דברים קרובים אליך, כמה קלפים אצלך, לא לחלק אותם, כמה פטנטים, כמה ידע, אל תחלק. אחרת זה יפגע במעמד שלך. בסוף הוא יהיה כמוך, זה איפה המעמד שלי. צריך להיזהר. זה תודעת קרב. זה לא נכון. זה לא אומר לו להתאמץ. אבל איזה בתור תודעת החי. תודעת שבת. משה רבנו, נכון? משה רבנו הוא נקרא עבד נאמן, ישמח משה, מתנת חלקו, כליל תפארת בראשו נתת. משה הוא ככה, אנחנו מאוד מאוד מדברים עליו בשבת. הגמרא בנדרים אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן תורה למשה, מתי הוא נתן תורה? בשבת. מה הוא לוקח לתורה? תלמד את עם ישראל. עכשיו לך אני אתן שיעור פרטי, איך מפלפלים. את זה אתה לא חייב להעביר. זה לך אישית אני מקווה שבכל נותן למשה, זה לך אישית אני נותן לך איך מפלפלים בתורה, אתה לא חייב להעביר את זה הלאה. אומרת הגמרא בנדרים, טוב עין זה משה, טוב עין זה הוא יבורך. טוב עין זה משה, מה זה טוב עין זה משה? הוא לקח את מה שקדוש ברוך הוא לימד אותו, איך מפלפלים, ולימד את כל עם ישראל. הוא לא אחר. היה לו אפילו אינטרס לשמור על לפלפול, נכון? כדי לשמור את אמיר על פער יחד, פער של איכות בינו לבין העם, מה שיבטח את המנהיגות שלו מבחינה פוליטית. זה תמיד נכון ככה, נכון? חילה את כל הפלפול לכולם. זה בחינת שבת. טוב עין זה משה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה הראש של שבת, זה מה שהשבת בא ליצור. כן, זה הברכות. ברכות זה הכרה שאנחנו בעצם בעולם של משאבים בלתי מוגבלים. הרי ברגע שאתה אוכל תפוח, אתה כבר בבעיה. למה? יש פחות תפוח אחד בעולם עכשיו. אז א', אתה בבעיה. רגע, אולי פה, רגע, בוא לא נאכל, וכולם מסתכלים עליך עכשיו בעיניים כאלו, רגע, מה אתה תפוח? תדע, אנחנו בסוף זה ייגמר. אז איך אתה? לא, ברוך, ברוך. ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם, יש לי אמון מלא, בורא פרי העץ, שפע. למה? זה ברכות, זה שבת. זה נקרא מקור הברכה. כל עולם הברכות בא משבת. כל עולם הברכות בא משבת. צריך להרבות בברכות בשבת. כן. מרוקאים טובים, תומסאים טובים, אז הם לא אוכלים ישר אל המוציא בשבת. כי זה חוסם ברכות אחר כך. אז הם רוצים הרבה ברכות. אמנם חלק מהתלמידי חמים רבו איתם, אבל אמרו שבת לא רבים. אז אל תריבו איתנו, שבת אין מריבות. עושים קידוש, מברכים על עוגה, מברכים על פרי, מברכים על אדמה, לוקחים דג קטן, מברכים שהכל. מברכים, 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 כמה שיותר. מברכים בשמים. אחרי זה ברכה אחרונה, אז נחים איזה שעה על הספה, אחרי זה מטלים ידיים, גומרים לאכול, מברכים ברכת המזון, עושים עכשיו, בוא נעשה עכשיו לימוד עם קינוחים, אז עוד ברכות, ככה. עושים בערב עונג שבת, גם, ככה, כל הזמן. זה תפיסת עולם. נראה אותך הולך למשפחה כזאת ואין לפחות שבעה סלטים על השולחן. לפחות. אם יש פחות משבע, האישה מתאבדת. עדיף לה לא להתקיים בכלל. זה לא השאלה של כמות. זה לא עניין של הכמות. זה שאלה של התחושה. הגמרא אומרת בשבת פרק 16 שהיה אחד החכמים היה שם על השולחן בשבת 16 סוגי בשר. מה הוא היה? השתאווה? זה חייב לקשר, זה אווירה, תחושה ברכה. זה נקרא הברכה האלוקית. זה סדר הזמנים שמקודם לכן. מה זה מקודם לכן?
שקדם למציאות המוגבלת אל אותו שלאחר כן. יש חיבור בין מראשית לבין, כלומר מעצם התהוות ההוויות הקדוש ברוך הוא מהווה, כן? כל הזמן מתהווה, שזה שלוש מדרגות של בריאה, יצירה ועשייה, כמו שאומר הנביא ישעיה, כל הנברא לשמי בריאתיו, יצרתיו אף עשיתיו. שלוש מדרגות של הופעת אינסוף, התהוות ההוויות לאינסוף, כל הזמן מתגלה. עולם האינסוף נקרא הצילות, התהוות ההוויות, אינסוף שכל הזמן מתגלה דרך שלוש מדרגות, בריאה, יצירה, עשייה, אל היחס של שלוש מדרגות הנבראים, הנוצרים והנעשים אליה. יש יחס, יש קשר בין מה שקדם לעולם, עצם ההתהוות, האינסופיות, לבין המציאות. זאת אומרת, זה שהמציאות נבראה, זה לא ניתק אותה ממה שקדם לבריאה, שזה עולם בלי גבולות. זאת אומרת, זה שהעולם נברא, זה לא שעכשיו נוצר נתק בין העולם הברור, המוגבל, לעולם האין מוגבל. לא, היחס נשמר. יש יחס. יחס. זה שבת. אבל עד שעם ישראל לא יצא ממצרים, היחס הזה היה נעלם. הוא היה, אבל לא הייתה מודעות אליו. לא הייתה מודעות ציבורית רחבה שכך העולם בנוי. היחס הזה התגלה, כמובן שיסוד זיכרונו הוא מעשה בראשית, באמת זה נוצר היחס כבר בבריאת העולם. שבת נוצר בריאה, אבל איפה הוא מתגלה בפועל היחס הזה, העיקרון שנקרא שבת, מתי יצא לאור? ביות ישראל לעם. פעם ראשונה שאנחנו מפגשים עם השבת, לא כאמירה בפרשת בראשית, אלא כדבר אופרטיבי, זה מיד אחרי יציאת מצרים. קריאת ים סוף, ישראל מבקשים מן, ואז מופיעה פעם ראשונה השבת. לחם משנה. פעם ראשונה שמופיעה השבת, איך היא מופיעה? ברכה. השם נותן לכם שבת, כפול. זה תעודת הזהות של השבת. כפי שהיא באה לידי ביטוי בעם ישראל, אתם לא צריכים ללכת לשדה, תרגעו, לא נרגע. יש כפול. גם בחוקים, נכון. זה החוק. חוק הברכה. כל השבת זה חוק הברכה. אחר כך מתן תורה, הדיבר הרביעי, בהתייחדות אלוקית מופלאה להיות אליו. זאת אומרת שעם ישראל הוא עם הברכה, עם השבת. עם ישראל, חלק מהזהות שלו, היחידיות שלו, זה השבת. השבת הפכה להיות סמל של העם, זה לא עוד מצווה. ולא נתתו השם אלוקינו לגוי ארצות, לא נחלתנו מלכנו פסילים, יכולתו לא השקיעו להם, כי לישראל עמך נתתו באהבה לזרע יעקב, השם בא בחרת עם מקדשי שבי. זאת אומרת, מאוד מאוד בולט שרק עם ישראל, צורה מאוד מאוד ייחודית, שייך לשבת. גוי ששבת חייב מיתה, אומרת הגמרא. אסור לגוי לשבות בשבת. מה זה אסור? הוא לא יבין את זה. תגיד לו לשבור שבת, זה במקום להפוך את זה ליום של ברכה, להפוך את זה ליום של כללה. תן לגוי יום חופש, רק בלגן יוצא מזה. במקום ברכה יצא בלגן. מלא קניות, מלא תאונות, השתקרות, אלימות, משחקי כדורגל מטופשים ועוד כל מיני דברים כאלו. זהו, אין שום ברכה לא יוצאת מזה. אז לא נתתו בגוי ארצות. הם לא הבינים, הם לא מבינים את הראש של ברכה. אולי פעם, בעתיד. בינתיים, מי שמוציא לפועל את עקרון השבת בעולם זה ישראל. זאת אומרת, שוב אנחנו רואים שמצד אחד קדושת שבת זה עקרון אלוקי, זה עקרון פילוסופי. איך העולם עובד? איך הוא בנוי? העולם בנוי על עקרון הברכה, על עקרון האין סוף שמחיה כל עמת המציאות הסופית. זה עיקרון שנכון לכל העולם. היבר חלוי כמת יום השביעי ויקדש אותו. נכון. אבל בפועל מי שמצליח ליישם אותו זה ישראל. ולכן למרות שבתפילת ערב שבת אנחנו מדברים על השבת האוניברסלית, בשבת בבוקר ישמח משה ולא נתתו, מדברים על עם ישראל. כן, ושמרו בני ישראל את השבת, אנחנו אומרים בשבת בבוקר.
ימינך, מי קמך יסגור אחד בארץ, יעקב הנביא מחובר, רק יעקב הנביא מחובר. זרע יעקב, רק זרע יעקב מצליח לנוח. זה קובע ומשפיע את קידושם של ישראל, ומתוך כך עכשיו פתח לכל המושג שנקרא קדושת הזמנים. אז מה זה קדושת הזמנים? זה עוד ועוד בחינות שכלולות בשבת. העיקרון הזה שנקרא ברכה, שבת, יש לו כל מיני הגדים, כל מיני זוויות. למשל, אחד הזוויות של מושג הברכה זה היכולת להיות חופשיים, זה לא להיות עבד. בסוג של ברכה. כשאדם הוא במלחמה, הוא בתודעת כללה, הוא בעצם בסוג של עבדות. הוא מגויס לקרב, בעל כורחו. מרגע שהוא נולד, הוא מגויס לקרב. מלחמת החיים. אז הוא בעמדת עבדות. הוא גויס, אין לו בחירה. אז זה בית אחד, למשל, של השבת, זה זכר ליציאת מצרים. זאת אומרת, יציאה עם בית עבדים. אז למשל, פסח מבליט את העיקרון הזה. זה בא מתוך השבת, זה בחינה של שבת. כל מיני בחינות שיוצאות לפועל, כל החגים, זה הכל הגדים שונים, זוויות שונות של תודעת הברכה שמתחוללת בשבת. ראש השנה, יום כיפורים, סוכות, שבועות, הכל זה מתוך השבת. לכן, תודעת השבת היא תודעת החיים הישראלים. היא בעצם פילוסופיית החיים של עם ישראל. כשהגמרא רוצה להגיד מישהו שעזב את עם ישראל, אז היא אומרת מחלל שבת בפרסיה. זה מישהו שעזב את העם, עזב את היד. זה הגדרה בגמרא, בכמה מקומות. מחלל שבת בפרסיה, כאן הזה, הוא לא יצא מהעם. כי שבת זה פילוסופיית החיים של העם. זה התודעה הלאומית שלנו באה לידי ביטוי פה. האינסוף מתגלת פה. שלום, שלווה, השקט ובטח, מנוחה. מנוחה זה לא חוסר מאמץ. זה חוסר תודעת קרב. זה חוסר מלחמה. יש פה אינסופיות, יש פה שפע גדול. יש פה אמון, תקווה. כפי מידת אחיזתו, לא רק הפילוסופית, אלא בחיות נפשו, זאת אומרת שזה תודעה חיה, כמובן בירות דעת ומערך דרכיו של אדם מישראל ביסוד נשמת האומה. ככל שאדם הוא יותר ויותר ישראלי, חי את פילוסופיית החיים של עם ישראל, בנפש שלו, בדעת שלו, במהלך שלו, הוא חי את העומק, את תואר האמיתתה, את ממשיות הווייתה, תאר ליבנו לעבדך באמת. הוא חי את מה זה להיות עם ישראל, אז הוא יותר ויותר טועם את טעמה המבורך של השבת. מי שמתרחק מהזהות הישראלית שלו, מה זה להיות ישראלי, אז הוא לא טועם. שבת מבחינתו זה יום שצריך איכשהו להעביר אותו. זה יום, מה קורה? נו, מתי כבר יוצאת שבת? זה יום די מבוזבז, שלאט לאט עוזבים אותו בעצם. כי אם אתה עוזב את התודעה הלאומית של עם ישראל, אז באמת שבת זה דבר לא, זה מופקע, מופרע, אתה לא נורמלי. אבל אם אדם שייך לזהות הישראלית יותר ויותר, לתורה, למצוות, למידות, להיסטוריה של עם ישראל, התנך, אז מתגלה ומתקיים כך בכל ענייני זמניותו, עכשיו בכל סדר הזמנים שלו, בשבת, בחגים, ערך הנצח. עכשיו משתחבר לתודעה המטאפיזית, התודעה העקרונית של מה השבת בלום, זה אמירה פילוסופית אדירה, שזה נמשך מראש כדי לראות עולם. אז הוא מתחבר לעיקרון העל עולמי שנקרא שבת, של הברכה שקדמה למציאות, שיש רצון אלוקי בלתי גבולי ביסוד המציאות לשנות דור ודור. הוא מסתכל ככה ומבין שהעולם לשם הוא חותר. ולכן מי מתקן לנו את בתהילים את מזמורי השבת? משה רבנו. משה רבנו הוא מתקן את מזמורי השבת בתהילים.
מזמור של יום השבת זה מזמור של משה. ובשבת בבוקר בסוכת הזמרה אנחנו אומרים תפילה למשה, איש האלוקים. נכון? וגם אחר כך, למעשה ידינו כוננו, למעשה ידינו כוננו, זה שייך למשה. משה הוא איש של שבת, חד משמעי. לכן גם בשבת בבוקר, ישמח משה. משה זה שבת, חד משמעית. איש האלוקים. הוא האיש שמזוהה עם פילוסופיית החיים של עם ישראל, הוא כולו ברכה. בן אדם הזה, 365 ימים בשנה, ללא הפסקה, תודעת ברכה. רק ברכה בן אדם הזה. איך שהוא נולד, מפיץ אור סביבו, ותראה אותו כי טוב, יבוא טוב, זה משה, ויקבל טוב, מטוב לטובים. משה עין טובה, משה מברך טוב, מברכות, ברכות, כל הזמן. יוסף השם עליכם, ככם, אלף פעמים, זה משה אומר, ויברך אתכם. עוד ועוד, משה כל הזמן אינו עין טובה. אז אנחנו מתחברים יותר ויותר לאישיותו של משה, לתפילת משה איש האלוהים, באור תורה ועבודה, בשובנו בסוב החסד ימינו. הנה, יש סוב. יש חסד עולמי במציאות. אם אלה זה יוצר, נועם. ואם נועם השם אלוקנו עלינו, זה סוף הברכה, התפילה למשה איש האלוהים, סוף הפרק של התפילה, יש נועם. למה יש נועם על מעשה ידינו? אם מעשה ידינו ששת ימי המעשה זה קרב, אז אין בזה נועם. איזה נועם? מלחמה. על המעמד, על הפרנסה, על הסטטוס, על המלחמה. לא לרגע. נועם. על מעשה ידינו יש נועם. למה נועם? כי יש ברכה. מה זה ברכה? יש שפע אינסופי. השפע האינסופי יש לו הרבה דרכים להתבטא. זה לאו דווקא במספרים. שפע אינסוף זה בהמון דרכים. תן לשפע להתגלגל לך בחיים. איך הוא מגלגל? בדרכים רבות ומגוונות. אבל אתה תהיה בתודעה כזאת, אתה תחיה כך. שאנחנו, יוסף מוקיר שבת, יוסף זה תפיסת עולם, יוסף. בוא נוסיף. זה לא היגיון רגיל, זה היגיון שונה. יוסף. זה היגיון מסוג אחר. צריך, שבת היא מאתגרת את, את התודעה שלנו, את ההסתכלות שלנו. כמה אנחנו יודעים לאחל הצלחה אחד לשני, כמה אנחנו מצליחים להיות רגועים, להיות בטוחים, שמחים בשמחת הזולת. בכלל, במלא אמון בעולמו של הקדוש ברוך הוא. לבו עליי בניי ואני פורע, ככה כתוב. אדם לווה. כמו אומרת הגמרא בשבת, פרק 16. אדם לווה לשבת, לוקח הלוואה. מה לווה? איך אתה לומה לוקח הלוואה? שבת. אני פורע, אומר אני פורע. במדרגה, אומר המשנה ברורה, לא כל אחד במדרגה. אז אדם שהוא חי באמת באמת בתודעת שבת, הוא יכול, אומר המשנה ברורה, אתה יכול להישאר שייך למדרגה הזאת, שלבוא עליי ואני פורע. זה שזה אמיתי. באמת אדם חי בתודעת ברכה. לבוא עליי, קחו הלוואה בשביל לשבת. מאיפה אני אשלם אותה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני פורע. הברכה תלויה בתודעה של האדם? תמיד, תמיד, תמיד ברכה זה פונקציה של תודעה, אבל תמיד לעולם ברכה זה רק תודה. כך כותב הכוזר עם מאמר שלישי, למדנו את זה השבוע ברמב״ם במורה נבוכים, ומאמר בחלק שלישי גם כן פרק י' ב'. ברכה זה רק תודה. אחר אנחנו מברכים כדי לחזק את התודה. אם אדם
דברים מהמאמר שלישי, אם אדם היה שיקור ונתנו לו את הסטייק הכי טעים בעולם ומחל בבוקר אומרים לו, תשמע, היה שווה אתמול, מה היה? היה הסטייק הכי טעים בעולם. באמת? כן, אתה לא זוכר? אכלת איתנו. כן? אז זה פסה. למה פסה? הייתי שיקור, אבל אכלת. כן, אבל זה לא שווה. למה? כי לא הייתי בתודעה. אז אומר רק עוזרי, לכן צריך לברך ברכות. זה השורש של כל הברכות. למה מברכים ברכות? בשביל להיות בתודעה. אחרת אנחנו שיקורים. אז אנחנו לא שמים לב שיש ברכה. שיש מציאות של חוסר ברכה. זה תלוי בתודעה, או שזה תלוי שבאמת אין שם? רק בתודעה. תחת אשר לא ראית את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. יש מדרש על, שמופיע גם בספר המפורסם כועסו חכמינו, על רבי פנחס בן יאיר, שהוא הגיע לאיזה עיר והעכברים היו אוכלים את כל השדות. והמכה, מכה נוראית, בצורת, מכת בצורת של עכברים. ואז הוא קרא לכל העכברים, שרק לכולם כל העכברים הגיעו, הוא שאל אותם, למה אתם באתם לשדה? למה אתם באתם? אז הם אמרו לו, עכברים, שפה לא מקפדים על מעשרות. אז הוא אמר לך, אנשי, אתם רואים מה אתם רוצים. אין לכם תודה על ברכה. אז הגיעו עכברים. חסו חכמנו, אי אפשר להילחם מזה. זה מוחץ. השלם את החסר. טוב, בשורות טובות.